הזיקה בין המחאה החברתית לבין מחירו של הכיבוש, או אולי אפילו משתקפת לתמונה מאיזשהו ניסיונות של סיפוח. והמילה כיבוש יכולה להיות אפילו בעייתית. אני רואה את הסוגיה הזו כבעייתית מבחינתי, משום שזה המקום להודות גם על חטא, שאני הסכמתי והשלמתי וקידמתי את האג'נדה הזו של מובילי המחאה ופעילי המחאה, לקיים את הנתק בין הסוגיות הללו, והותחה בנו ביקורת מאוד רבה בשל העניין הזה. אז כאן אני לא, זה לא מבחינתי מי הקולפה, אני בא להצדיק את העניין הזה ולהגיד אני אשמתי וכולי, אלא לשחזר את הטענות הללו ולבחון אותם גם בפרספקטיבה של שנה, מאז, כי היום הרוחות המנשבות הן קצת שונות, ויש קריאה גם מבחוץ וגם מבפנים לכרוך את הסוגיות הללו, ובאמת עולה שאלה, מה יש לעשות? וזה לא פשוט. אני רוצה להתחיל עם הדברים ששלמה הניח אותם כאן לפנינו על המצגת, ובמיוחד דבריו של מנואל טרכטנברג, שהם חשובים בהקשר הזה. רשמתי לעצמי את הציטוט המדויק: ללא התמודדות עם הסוגיה הפלסטינית לא ייתכן שום שינוי משמעותי בתחומי הדיור, החינוך והבריאות. אני מקווה שאתם רואים מיד את הפלונטר. תראו לכם, והמחאה הייתה הולכת עם הדגל הזה, והייתה אומרת שלא ייתכן. ואז היינו הופכים מיד לבני ערובה של העניין הזה. בני ערובה של הכיבוש. ואז היום לנו אנשים חכמים, אוקיי, המתינו בבקשה, או תסיתו בבקשה את המאבק, לכו תלחמו בנושא של הכיבוש. לאחר שתשלימו את המאבק הזה בהצלחה יתרה, אנא בואו עם הדרישות שלכם לשיפורם של השירותים החברתיים. זו מצוקה פרקטית, פוליטית פרקטית. ואני חושב שזו הייתה יכולה להיות טעות לכרוך את זה באופן שטרכטנברג עצמו הציג את הדברים, ויכול להיות שפה היה גם איזשהו מהלך מניפולטיבי מבחינתו, כדי להצדיק גם את המנדט המאוד צר ומוגבל שבתוכו הוא פעל. אני חושב שזה במידה מסוימת. שלמה, כאן יש לנו איזשהו עניין של פרשנות של המדרש. מה אנחנו מבינים? אנחנו יודעים שטרכטנברג הלך לכנוסה. אנחנו יודעים שהיו צריכים לשכנע אותו לעמוד בראשה של הוועדות. אנחנו יודעים שהפרמטרים שראש הממשלה הציב בפניו באשר לעבודתה של הוועדה שהוא עמד בראשה היו מאוד מצומצמים. לא לפתיחה תקציבית, לא לביטול כלל ההוצאה, לא לתקציב חד שנתי, המשך חוק ההסדרים. לא, רק פשוט העניין הזה שכאשר אלה הפרמטרים שבתוכם פועלת הוועדה, היה ברור שאין שום בשורה. אין שום בשורה מבחינה חברתית. אז יכול להיות שמבחינתו הוא תולה את האשמה בעניין הזה של, תבינו, יש פה איזושהי סוגיה הרבה יותר אקוטית, בוערת, חשובה, שמבלי להעניק לה פתרון, הרי שאנחנו כאן משותקים. שזו באמת הייתה מבחינתנו בעיה. לכן גם מה שאמרת שלמה, אפרופו הדברים דברי הביקורת הנכונים שלך על העניין של גם על ועדת טרכטנברג, כחצי מהמשאבים הכספיים שהיו אמורים, שבאמצעותם אמורים לממן את הדרישות שלנו, היו אמורות לבוא מתקציב הביטחון. גם אז ידענו שאנחנו לא יכולים להיות בני ערובה של הקיצוץ הזה, כי הוא לא יבוא. ידענו אז שהוא לא יבוא. ידענו שכל מי ששם את יהבו על קיצוץ בתקציב הביטחון כדי לממן את שיקומו של המגזר הציבורי, כדי לממן את שיקומם של השירותים החברתיים, מולך שולל ומוליך שולל. ואכן ברק, באופן שהוא פועל, המניפולטיבי,
הציני, הזמין אותנו לפגישה, מיד את אבי הספיבק ואותי. כי הוא ראה שאנחנו, ההצעות שאנחנו העלינו, לא נוגעות בתקציב הביטחון. לא משום שחשבנו שאין מקום לסיים את הכיבוש, ולא משום שחשבנו שאין מקום לקצץ בתקציב הביטחון. אבל ידענו שאנחנו נלך למלכודת אם נלך אל העניין הזה. אז היה איזושהי הסכמה לכאורה אד-הוקית בין ברק לבינינו. הוא בשביל הסיבות שלו, הוא רצה אף להרחיב את תקציב הביטחון, ואנחנו כדי לא ליפול בני ערובה לתוך המהלך הזה. כי ידענו, כמו שדותן לשם הציג את הדברים בצורה הכי יפה שאני שמעתי עד כה, הוא אמר, הביט הוא מה משותף למים לתקציב הביטחון, כשמקפיאים אותם הם מתרחבים. זה היה ברור שאין שום אפשרות עקרונית שאכן תקציב הביטחון, שתקציב הביטחון יקוצץ, ושבאמצעות הקיצוץ הזה תבוא בשורה חברתית. אז לכן זו הייתה המצוקה שלנו. לא ליפול בני ערובה, לא לעניין של הכיבוש ולא לעניין של קיצוץ בתקציב הביטחון. ומעבר לכך, אני רוצה להגיד משהו שהוא תחשבו אולי קצת פרובוקטיבי. אני מקווה שאין לחשוד בי במחויבות שלי, המחויבות במסגרת שכולנו פועלים בה, ולא שאני עומד על בריקדות וזורק ברבוקי מולוטוב לחיילי צה"ל. במחויבות שלי, שלום עכשיו המון שנים, ז'נבה עם שאול, המרכז הבינלאומי לשלום, שנים. אני חושב שהקשר בין שתי הסוגיות הללו הוא יותר קשר, יותר, לא בלבד, יותר אידאי ערכי ולא תקציבי. סליחה שאני אומר כאן משהו שפרובוקטיבי. יותר אידאי ולא תקציבי. כלומר, אם אתם לוחמים על זכויות חברתיות, אז מן הראוי גם שלחמו על זכויותם של עמים אחרים להגדרה עצמית. זה המקום שבו אני עומד בראש ובראשונה, ברמה הערכית. אני חושב שאנחנו צריכים להשתחרר מהכיבוש וצריכים שתקום מדינה פלסטינית, כי אנחנו אנשים מוסריים והומניים. זו סיבת הסיבות. הקשר הוא לא חד משמעי, ולא רק בגלל הסיבה הבאה. אנחנו פועלים היום, ולא רק בישראל, תחת העריצות של המשטר הניאו-ליברלי. והמשטר הניאו-ליברלי מנשל וגוזל וחומס, בין אם יש מלחמות ובין אם אין מלחמות. הסיטואציה שבה המאיון העליון בארצות הברית מסתכל כמו 50% מהחמישה העשירונים התחתונים, לא במשלים קשורה למלחמה. פשוט גוזל את העם שלו. האליטות הכלכליות והפוליטיות בארצות הברית, כמו פה, גוזלות את העם. אולי קל להן לגזול אותנו בגלל שיש מלחמה. אני לא פוסל את זה. הסחת דעת ועוד דברים מהסוג הזה. אבל הניאו-ליברליזם גוזל אותנו בין אם יש מלחמה או בין אם אין מלחמה. וזה אנחנו צריכים לדעת. הוא חומס אותנו. כמו שדוד הרווי אומר, השיטה היא מאוד מאוד פשוטה. accumulation by disposition. הצבר באמצעות גזל. באמצעות נישול. וזו השיטה. ורטרוספקטיבה לעבר. כשאני הייתי פעיל במסגרת המרכז הבינלאומי לשלום, אמרו לנו והסכמנו, השלמנו, שהמרכז הבינלאומי לשלום is a single issue organization. והלכנו מפלגות ליברליות שהתנגדו לצדק חברתי, ואמרנו אנחנו באים אתכם אד-הוקית כי אנחנו מחויבים לעניין של השלום. אני מחויב לעניין של השלום. הלכתי אד-הוקית. וחשבתי שיש גם מקום בעניין של המחאה החברתית ללכת אד-הוקית. הלכתי. ואני כמה שמאלנים הם נגד צדק חברתי בארץ, רובם. בואו נהיה כנים. איפה השמאל? שמאל בימין.
איפה השמאל? אין שמאל משמעותי בנושא הזה של צדק חברתי בישראל. אין שמאל משמעותי. וכאשר עלתה האפשרות הזו להגיע להסכמי שלום עם הפלסטינים, במסגרתם של ארגונים כאלה ואחרים, שוב, שלום עכשיו, שוב, המרכז הבינלאומי לשלום, ואנחנו, אני זוכר, נלחמנו קשות, כמובן, אתם יודעים מה, אם אתם רוצים לשלב את הסוגיה הזאת עם הסוגיה של השלום, אז שזה יהיה באיזשהו תת מסגרת, והקמנו הפורום לצדק חברתי ולשלום. וז'נב אגב, יוסי ביילין, בוודאי. הקשר בין, מבחינתם של רבים, אני לא מכליל, החבר'ה האלה, בשמאל המדיני, לבין צדק חברתי, הוא קלוש, אם בכלל קיים. לכן אני מחויב להדהוקיות. אני לא יכול לדחוק את ההדהוקיות. אני לא אומר מה שמצאו לי אני אעשה. אני אומר, בסדר, לעתים זה עשה סיפור, הדהוקיות. אני רוצה לוותר על מאות אלפי האנשים, יכול להיות שהפסדנו אותם, שיכולים לבוא להשתתף במחאה החברתית הזו, על בסיס של אד-הוק, גם אם אנחנו לא מסכימים איתם ולא מסכימים איתנו ברמה, בשאלות של מדיניות. אד-הוקיות. המחאה זו לא מפלגה. מפלגה צריכה שתהיה לה עמדה, קומפריהנסיב, על כל נושא בנושא, וגם תחשוב אינטגרטיבית, דרך היא מקדמת מאבקים אינטגרטיביים, וגם אז היא מקדמת מאבקים באופן אד-הוקי המון פעמים. מחאה, כפי שהיא הייתה, לפחות בקיץ האחרון וחודשים לאחר מכן, היא הייתה מחאה אד-הוקית. אמר, כל מי שחש את המצוקה הזו, כל מי שמעוניין בהקלה של, או פתרונן של התחלואים החברתיים בישראל, מוזמן. בין אם הוא ימין, שמאל. ברור שהיו כאלה שלא באו, כי הרגישו שיש איזשהו undercurrent שעושה את האסוציאציה בין שמאל מדיני לבין שמאל חברתי. אבל באמת הוא בתמים. ואני זוכר שהיו לי מפגשים שניסיתי, או שיזמו ונעניתי מצדה של הרבנים של הציונות הדתית. ואמרו, תגיד, את האמת, את האמת. זו לא מזימה להפיל את נתניהו? ואני אומר להם, באמת, באמת, אם אני מדבר על הדוקית, זה לא שהוא ייפול, יש אלטרנטיבה טובה יותר, סליחה. בוא נהיה כנים. ונתניהו הלך, חברתית אני מדבר. ברק היה טוב יותר, oh my god, הוא יותר ניאו-ליברל מביבי נתניהו. וציפי לבני הייתה טובה יותר. היא הייתה יושבת ראש על חברות ממשלתיות, שהופקדה על הפרטתן. מי זה בדיוק שהיינו מייחלים לו שנפיל את נתניהו והוא יבוא ויגיד, אני סוציאל דמוקרט. הווירוס הניאו-ליברלי מחלחל כמעט בכל המפלגות בישראל, עד להשחית. אני לא יודע כמה זמן יש לי להגיד, אבל אני אגיד על זה משהו. בסדר? מעמד הביניים בישראל בשנות ה-80 והלאה, אני קורא לזה, עשה מקח טעות. מה שנקרא, הוא קראת ברית עם השטן הניאו-ליברלי. שם התמון, קבור הכלב. אמרו לו, מדינת הרווחה זה לתת לעניים, ולמה לך? והערבים, והמזרחים מאות הפיתוח, הטפילים, הלא יצרנים והחרדים. ואז הוא אומר, וואלה, אתם יודעים מה, עסקה טובה. תורידו מס הכנסה, על הון ועל העבודה, אני אסתדר עם הכסף שלי. יהיה לי יותר כסף, ואני רוצה את המדינה הזאת, הריכוזית, שתנהל לי פה את העניינים. אני אדע, השוק הפרטי, אני אלך ואקנה את השירותים באופן אישי. זה מצד אחד. מצד שני, היה לנו את האנשים הרבים הללו שחשבו חוזה אישי, חוזה אישי, חוזה אישי, כי זה ייצאו נזכרים. למה להם איגודים מקצועיים? הפריחה של ההייטק. ואז אני עושה חוזה אישי, מה אני צריך את כל העובדים הלכת את הפילים על הגב שלי? החוזה האישי כמטאפורה, שימו לב, שהחליף את החוזה הקיבוצי, שהחליף את הסולידריות. זה המקח טעות של מעמד הביניים. מדוע? כי ההכנסה הנומינלית שלו גדלה, אבל ההכנסה הריאלית שלו לא גדלה, ופתאום מתחבר לו שזה מקח טעות.
ודפני יצאה לרחובות. כי היה דיסוננס פתאום. מהו הדיסוננס? בין ההוויה המנטלית של מעמד ביניים לבין ההוויה המטריאלית. פתאום לא מסתדרים הדברים. פתאום הדברים לא מסתדרים. מה זה ההוויה המנטלית? אני לומד, אני לומדת, יש לי מקצוע חופשי, אני תורמת, משלמת מס הכנסה, מקבלת משכורת גבוהה, אני אסתדר. ופתאום המשכורת לא מסתדרים איתה. מדוע? כי המדינה הניאו-ליברלית ניצלה את הרצון של האזרחים הללו להתפרק מהנכסים הסולידריים, הקיבוציים, וקיצצה יותר בשירותים החברתיים, היא קיצצה באופן שהם לא צפו אותו. אז כך גם כאשר הורידו, גם כשהורידו את המיסוי על הון ועל העבודה, התחבר לחבר'ה מעמד הביניים שזה מגח טעות. מדוע? כי העלויות של השירותים עלו, או העלות שלהם עלתה, או המחיר שלהם עלה בכל כך, בצורה כל כך גדולה, שגם כשהם הרוויחו נומילת יותר, יותר, הם לא יכולו לקבל את השירותים באותה איכות. זה אני קורא לו הברית עם השטן הניאו-ליברלי של מעמד הביניים. הוא חשב שזה ישתלם. הוא חשב שמתפרק מהסולידריות, מתפרק מהמדינה, ומתפרק מהשירותים החברתיים, אני באופן אישי אצא נזכר. הוא רצה את החוזה אישי. כמו בתפיסה הזו הקפיטליסטית, שיחסי הגומלין בשוק הם בין ישויות וולונטריות ורציונליות למקסום היתרון היחסי של כל אחד ואחד. יופי. אז ראינו מה קרה. והתחבר להם שזו מקח טעות. זו, נמין במידה מאוד רבה, הסיבה. ברור שזה גם עולה על הרקע שכאן מישהי בצדק ציינה של האסוציאציות של מי הם הפרזיטים שיש להם כבר זהויות קבוצתיות. ברור, זה קל. כשיש כבר את זה, תוסיפו את האינדיבידואליזם ותוסיפו את העוינות והגזענות והחוסר סובלנות שיש בחברה הישראלית כלפי קבוצות כאלה ואחרות, אז זה הקר הפעולה, החממה, שבה הניאו-ליברליזם תקע טריז, יתד, מאוד עמוקה בניהולה של המדינה. לכן אנחנו נמצאים היום בשבר הזה, זאת אומרת, מה שקרה בקיץ שעבר, כן? מה שקרה בקיץ שעבר זה הדבר היפה הזה של השבר התודעתי, הדיסוננס. כי אומרים, מי יצא לרחובות? מי יצא לרחובות? לא אני, מעמד הביניים יצא. נכון, איך, למה מעמד הביניים יצא? בצדק, הקובלנה הייתה, המחאה החלה, כקובלנה של מעמד הביניים. כי הוא חש לדיסוננס. אני תורם, אני יכול, יש לי תעודות, הכל בסדר, ואני לא מצליח לסיים את החודש. קניית דירה, אם סבתא לא הולכת למות בקרוב, אין שום סיכוי. זה הסיפור. אז זה לגבי השאלה הזאת. עכשיו, לגבי מה הולך לקרות? זאת אומרת, הזיקה הזאת, להדגיש אותה, לא להדגיש אותה. אני משער שבגלל שהאקלים הפוליטי היום הוא כזה שהוא עושה את האסוציאציה גם עם עניין מפלגתי, כלומר המחאה, יכול להיות מאוד שאנחנו נראה את הכישורים האלה שהם חזקים יותר. אבל פה יש לנו גם את הסיכון, סיכוי וסיכון. סיכוי וסיכון. האם נצליח לשחזר את המהלך הגדול הזה? האם נוכל בלי אדהוקיות? בלי אדהוקיות. זאת אומרת, העיקרון שהנחה אותנו זה אדהוקיות. האם נצליח בלי אדהוקיות, כלומר, להציב את הנושא של המחאה בהקשר הגדול שלה, בהקשר של, בהקשר הזה, בהקשר, שוב אני אומר, הידי, עוד פעם, אני באמת, נשמע קצת פרובוקטיבי, אבל אני לא רואה את הזיקה הזו המיידית, המוחלטת, בין ההוצאות של הכיבוש לבין לבנים. לכן אנחנו גם באמת לסיים, נגיד, אנחנו שמנו את עינינו על הכסף עדיין הגדול. תראים, אני אלך ואגיד הכיבוש. הנה, זה הכסף שלך לכיבוש, אני רוצה את הכסף הזה. אבל אני יכול גם לכוון את העין הבוחנת שלי על המון כסף שנמצא במשק שהוא לא בכיבוש, על החלוקה הבלתי שוויונית הנוראית שלו, בגינו של הניאו-ליברליזם. אז אם אני אוכל לגוע בו, אם אני אוכל להביא לאיזשהו שוויון גדול יותר בחלוקה של הכספים האדירים הללו, כבר עשיתי את שלי. כבר עשיתי מהלך מאוד מאוד דרמטי.
אז לכן יש, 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 כאילו, יש הצדקה טובה להדוקיות. כי זה לא zero sum game, זה לא אותו משאב, לא חייב להיות אותו המשאב. אז לכן אני אומר, יש סיכוי וסיכון. יש סיכוי וסיכון. אז נהיה יותר עקביים, אידאית, אבל אנחנו נצטרך לצמצם את הגזרה של הפעילות שלנו מבחינת אוכלוסיות היעד. הם לא תבונה. הם נחלוך את העניין הזה. אני לא אומר צריך לעשות עכשיו כך או כך, אני אומר, זו הדילמה. תודה.